תירשם למכללה, תקום מוקדם בבוקר, תתארגן, תתלבש, תתלבט, תדפוק הופעה, תיתקע שעה בפקקים. תשרוף דלק, תמצא חנייה, תרביץ ריצה, תחפש את הכיתה, תמציא תירוץ, תקבל הערה, תשב מאחור, תראה את המרצה. שמע הרצאה, תחלום, תרחף, תסכם, תצלם, תנצל, תוותר, תיעלם, תלך למתרגלים, למרצים, תשרוף מלא זמן. תרדוף, תעקוף, תממן, תתמרן, תתכנן, תתחנף, תתעייף, תתפלל, תשתדל, תתאמץ, תתרוצץ. אבל למה לך? פשוט תקליק.